קבלו. איך נסע האתרוג לאילת? דרך כביש הערבה! קבלו. מה לקחה הערבה אחרי שהרגישה לא טוב? כפית חיזוקית של הדס! איזה אתר היכרויות נרשם ההדס? לולב מי! קבלו, גם אני זה. לאיזה בית חולים הולך ההדס? לבלינסון! זה ליד הבית שלו, זה בית חולים טוב, יש שם טיפולים, הסעות, השתלמות, יש הנחה מקופת חולים כללית, זה יותר טוב שם, מה הוא צריך לנסוע לתל השומר, כל הפקקים זה לא רציני, זה עדיף לו בלינסון. תגיד, זה כמו התוכנית המצחיקה הזאת שהייתה פעם. איזה? נו, ההיא המצחיקה. חמישייה הקאמרית? לא, נו, זאת עם צביקה הדר. כוכב נולד? לא, נו, זאת עם גיל ססובר. מי? לא משנה.